אחי, מה קורה? מה איתך? בסדר, מה קראת לי? אלמוג, קראתי לך בגלל שאתה יכול להביא לי את הדף, שוב פעם לא הכנתי שיעורים, לא הספקתי. אחי, שוב פעם הכנתי שיעורים, נו. טוב, כך. תודה, אחי. אחי, לא כתוב פה כלום. מה? איך אתה מצליח לראות? לא כתוב פה כלום. אחי, לא כתוב פה כלום. למה? אתה סתם חרטט. לא כתוב פה כלום בכלל. אחי, איך אתה לא רואה את זה? נכתב ממש גדול. אני כותב ככה תמיד, אתה תמיד מעתיק ממני. נכון, אבל אתה אף פעם לא כתבת כל כך קטן כזה. מה? אני לא מצליח לראות פה כלום. טוב, נו אחי, תסתכל יותר קרוב. אחי, זה קטן רצח. איך אתה מצליח לכתוב ככה? נו. טוב, די. איך אתה מצליח לכתוב? זה לא הגיוני. טוב, נו אחי, לא צריך. נו, ביי. טוב, ביי אחי, נתראה מחר בבית ספר.